בואו להכין איתנו ארוחת בוקר, פתיח ומתחילים. That's JJ, my best friend since the 3rd grade. טוב חבר'ה, אז עכשיו אנחנו מתחילות להכין לנו את השוקו. כן, מצטערות על הרעש, יש פחות פשוט... יש גננים שקוצרים לנו את הגינה. והיא באה אליי לחופשה של שבוע, והתגעגעתי אליה. רגע חוזרים. טוב חבר'ה, אז הדרך עכשיו תענה לכם מה אנחנו צריכים בשביל להכין שוקו. חלב, שוקולית, מים להפכה וקרח. עכשיו אנחנו מקציבים את החלב. תקרית בעלילה, נשפך לנו חלב וניקינו אותו. עכשיו הקצפה כבר במקצר שמקציפה אותו. ועכשיו אנחנו נתחיל להכין את החביתה. בשביל זה צריך סיר, 2 ביצים, למי שאוהב. איזה סיר? מחבת. עוד פעם. מחבת, 2 ביצים למי שאוהב. ומלח, כדי להוסיף לביצים שהם יהיו קצת מלח. וגם קצת פלפל למי שאוהב חריף. כולל זה 4 ביצים, בגלל שאנחנו 2 בנות. עכשיו התחלנו להכין את השוקו ואת הדברים. אל תספרו לאף אחד, אבל גם נשפך החלב מהקצפה. כן. עכשיו אנחנו מערבבות, עלינו נקרא את מה שקרה, והסיר כבר רותח, אז אני שנייה רגע. הנה אלין, תגידי שלום, אני מכינה את השוקו, ואני מכינה את החביתה. מערבבים, שופכים. עכשיו אלין מוציאה את כל מיץ לכיוונים שיהיה יותר קל לאכול. כן. אני כבר הכנתי את שלי, אז בינתיים אני מצלמת לכם את ההכנה. שלי. אנחנו ספציפית עושות משוקשקת. אז מקושקשת. אז אנחנו אחרי זה שזה יהיה קצת יותר מוכן, אנחנו נשקשק את זה. איך משקשקים? עוד קצת ואז נתחיל לשקשק את זה. חשוב מאוד שתשקשקו את זה, שזה יהיה יותר מוכן, שזה יהיה מוכן, אבל לא ממש. כן. כי אחרי זה יישרף. שמלמעלה עדיין יהיה לבן. כי אחרי זה יישרף. נכון. ומתחילים לשקשק. לא ככה, תביא? ככה. היי. זה לא מוכן למטה. לא, זה הפוך. זה מוכן. ככה אני אוהבת. באמת? אוקיי. אז עכשיו תתני לזה עוד קצת, תשקשקי את זה טוב איך שזה יהיה ריבועים קטנים כאלה. ונחזור לכם שזה יהיה מוכן. עכשיו אלין מעבירה את החביתה שלה לפה. אלין אמרה שהיא אוהבת שזה עדיין לבן וצהוב כזה ככה. כי יש אנשים שאוהבים, יש אנשים שפחות. כן, זה החביתה של אלין וזה החביתה שלי. אז ככה האוכל שלנו נראה, ועכשיו נתחיל לאכול ונראה סרטון. טוב חבר'ה, זה האייפד שלי. של אלין. אבל זה עם התמונה של שתינו מאיזה 3 שנים נראה לי. באילת. כן. עכשיו אנחנו נראה סרטון, איזה שהדל תבחר. לחוק לי, רגע. ונאכל בו זמנית עם הסרטון. טוב, התחלנו. וואי, ממש טעים. תראי, וואי, זה כמה זמן זה? 6 חודשים, דיים. הנה אבא שלי. אבא שלי עכשיו הוריד לי את הכיסא. עדה, את רוצה אני אוריד לך? אנחנו רואות שקשוקה של שנה שעברה. נראה לנו. אני חושבת שזאת עונה שלישית. בעונה החמישית, מי שרואה שקשוקה, דור לא הופיע כמעט. רק בזה של הגלישה של אבא של אופק הופיע. זה חם עדל? חם? טוב, אנחנו נראה את הסרטון ואנחנו סיימנו לאכול, מקוות. אוקיי, אז בואו... רגע! אוקיי, אז מקוות
מקוות שנהנתם כי אנחנו מאוד. ואל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחרינו פה. נכון. יאללה, ביי. ביי.